הפודטק זה יותר בריא לסביבה. תהליך הרובוטיקה, אנחנו משתתפים בארגון פרסט העולמי, שבעצם כל שנה אנחנו מקבלים בעיה. השנה הבעיה הייתה שאנשים הם לא פעילים מספיק, של חברה, אינם פעילים מספיק, כן, אינם פעילים מספיק מבחינה ספורטיבית. ואנחנו חשבנו בגדול, חשבנו גם על האוכלוסייה שקצת יותר קשה לה, האוכלוסייה שבעצם היא באה לצרכים מיוחדים, ואנחנו החלטנו לעשות אפליקציה שבעצם פונה לכל האוכלוסייה, ובה בעצם אנחנו נותנים את האפשרות גם להכיר חברויות חדשות בין אדם עם מוגבלות לבין אדם שלנו עם מוגבלות, וגם אנחנו עוזרים בעצם להכיר את האנשים. לכן על היוזמה הזאת. כיף לנו שאתה מאמץ את הילדים האלה, שאכפת לך, שאתה מדבר בגובה העיניים, שאתה נשאר אותו בן אדם, זה חשוב מאוד. וזהו, אני מרגישה כולי תחושה של גאווה. תודה רבה. זה יופי. תודה. גם אני הבת שלה. גם את הבת שלה, כן. בואו לכיוון הזה. אליי. כמה? תחשבי על הזאת. איפה אחת? אנחנו נמצאים פה ממש יש תקליט לכיוון אמיר, הכביש הישר הזה שפותח העמק. זהו ככה בגלל להיות חסם, נכון? טוב. מה יש לנו פה? נכון? וכל מה שאנחנו עושים פה הוא ביוטכנולוגי ואגרוטקי, והגיע מישהו שמגשים לי את כל החלומות, שפה התלמידים שזרעו את החומוס יבינו שגם אפשר להפיק חלבון מהחומוס הזה ולשים אותו בגלידה. העובדה שלנו, שיש פה את המקום הזה שלוקח תלמידים ליד המרכז היזמי, ששם יש סטארט-אפים וכו', ושאנחנו נעבוד ביחד כדי לעשות פה את הדברים הגדולים הבאים, גם בתוך בתי הספר וגם עם היזמים, הופך אותנו למין מרכז שיוצר מה שנקרא אקוסיסטם. ממש. של הילדים, של הנוער ושל הסטארט-אפים שבונים חברות גדולות, וכיף להיות שותף שם. כן, וכיף לי שאני שותפה שלכם.